המציאות. שהוא אוהב אותך, זה גורם לך יותר לאהוב את המציאות. איפה צריך להיכנס כדי... ואני כבר אתן לך את התשובה, בעיקרון. כי יש שכל גדול יותר, יש לו יותר הזדהות לדוגמה. בוא נדבר על הזדהות. כי אם הג'וק הוא פחות מזדהה, הוא אומר, הג'וק לא מבין אותי, לא חוכמה שהוא אוהב אותי. היא מבינה אותי, והיא אוהבת אותי. אז הוא יותר אוהב את המציאות, כי הוא חושב שמישהו מההבנה שלא אוהב את המציאות. זה סוג של בחירה, הוא אומר, יש הרבה, יש הרבה. כל מה שאני אומר, כיוון החשיבה הוא, שאם נלך עמוק לתוך הסיבה שהוא רוצה לאהוב, אנחנו בעצם נבין למה דווקא זה ממלא לו את הרצון, ולא זה ממלא לו את הרצון. הבנו? טוב. נכון הבנו? לא, אני לא יודעת. מה, אני לא יודעת. לא, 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 אני לא נתן לי את התשובה, אני רק אמרתי על העיקרון. אם אתה רוצה לגלות למה אתה אוהב יותר את המציאות כשהיא אוהבת אותך, ואתה אוהב פחות את המציאות כשג'וק אוהב אותך, או מישהי פחות שווה אוהבת אותך, למה זה גורם לך פחות לאהוב את המציאות? פחות מרגיש הזדהות, פחות נראה לך אמיתי. לדוגמה, לדוגמה, נכון. לא, אבל אתה פחות רוצה את זה, אבל למה אתה פחות רוצה את זה? כי זה פחות גורם לך לאהוב, אבל למה זה פחות גורם לך לאהוב? אתה מרגיש שזה לא אמיתי, שזה לא מספיק. כי אתה לא אוהב את זה. כי זה נראה לך, כי יש בזה פחות ערך. אני אתן לכם את התשובה ואחר כך לחקור, אני אתן לכם את התשובה. אז תגיד. התשובה היא פשוטה. לאהוב זה אפשרי על ידי שכל. שכל שמבין שהכל אחד, גורם לך לאהוב את המציאות. בסדר? כשההבנה, מבחינתי תקראו לזה, בוא נגיד לזה הפוך. לאהוב נגרם על ידי אין שכל. כשאתה לא מבין שזה נפרד, אתה רואה. איתם אמרתי? שני דברים. לאהוב נגרם על ידי שכל, כשאתה מבין שזה אחד, אתה אוהב. אז נגיד הפוך. לאהוב נגרם על ידי אין שכל. כשאתה לא מבין שזה נפרד, אז אתה אוהב. אז מה? שנייה, חכה. חכה, המתן. עכשיו, השאלה היא בתהליכים, כשאומרים לו, מי שהיא אוהבת אותך, בן אדם חכם אוהב אותך, יש לזה יותר משמעות בשכל עבורו, ואז הוא אומר, מה, בשכל הזה הוא אוהב אותי? יש דוגמה, נגיד שהוא מכוער, נניח, בסדר? והוא לא אוהב את עצמו כי הוא מכוער, בסדר? עכשיו, אם אומרים לו, מישהו שמבין ביופי אוהב אותך, הוא אומר, אז מה, הכיור שלי זה יפה? אז אני אוהב את עצמי. אבל אם אומרים לו, סתם איזה פסיך אוהב אותך, אבל זה לא עוזר לי, אבל הוא לא מבין את הבעיה שלי. יש את הקטע הזה של ההערכה של הבעיה. שנייה, אני בא להגיד שהוא, יש לו סיבות שבגללם הוא לא אוהב את עצמו, לא אוהב את המציאות. והוא חושב, והוא אומר, אם האלף ג'וקים אוהבים אותי, זה לא שינה לי את הסיבות שבגללם אני לא אוהב את המציאות. אבל אם היא, שהיא חכמה ומבינה את זה, אומרת לי שזה בסדר, אז אולי זה בסדר. ואם אתה מעריך אותה יותר, גם למה אתה מעריך מישהו? כי הוא מייצג עבורך שלמות. זאת אומרת, אם היא, שאני מייצגת עבורי שלמות, היא אוהבת יותר, אז ברור שאני אמור לאהוב יותר, אז אני אוהב יותר, אז יותר טוב לי, לכן אני אוהב אותה. הבנו? זה היה בקצרה. אתה אוהב אותה כי אתה אוהב את עצמך בעצם. אתה אוהב אותה כי היא גורמת לך לאהוב את עצמך. טוב, עכשיו בוא נמשיך. סדר. נניח שכן, נניח שלא. שני צדדים נכונים, מה זה משנה? שני הצדדים נכונים. אז מה הפתרון לבעיה שלו בעצם? הפתרון הוא שאין פתרון וצריך להבין. אנחנו עדיין מתעסקים בלהבין. האמת שלא הבנתי, לפני זה דיברת על לאהוב, ומעברת שני סוגים שונים. אמרת שכל ואין שכל, אז מה... אתה לא הבנת? כי? וכולם מבינים. לא קרה. שנייה. קודם כל, כי לא קראת את הספר, להיות אלוהים. אז זה תשובה א', תשובה ב', כי לא קראת את החלק השני של הספר. עכשיו, התשובה נוספת, פשוט דיברתי במושגים שלא שמעת אותם בפעם הקודמת. הבנת? זה פשוט מושגים... בהרצאה הקודמת? כן, אנחנו בהרצאה הקודמת וזאת שלפניה ושלושה לפניה. יש מושגים שדיברנו עליהם, שדבר עליהם עוד פעם, אבל זה המושגים שדיברנו עליהם קודם. עכשיו בוא נמשיך איתך. אוקיי? כי רציתי לתת לכם את הסוף. הסוף? יפה. עכשיו בוא נלך איתך. מה אמרנו? בוא נתחיל מהתחלת התהליך. יש לך שלוש בחורות, אתה מתלבט. למה אתה מתלבט? כי אתה לא חווה שלמות. אתה אומר, אף אחת לא מושלמת בעיניי. עכשיו, אמרנו, למה אתה מחפש בחורה? כי אתה רוצה לאהוב את החיים, את העולם, את המציאות, וכשאתה מכיר מישהו שגורמת לך לאהוב את החיים, את המציאות, אז היא מתאימה לך. זה בכללי. עכשיו, כל אחת ואחת מהם גורמת לך לאהוב את המציאות מצד מסוים, אבל מצד אחר היא לא באמת גורמת לך לאהוב את המציאות. נכון?
יפה, ולכן אתה מתלבט, אתה אומר, מה עדיף לי? עדיף לי לאהוב את המציאות איתה, או עדיף לי לאהוב את המציאות איתה, או עדיף לי לאהוב את המציאות איתה? מה יגרום להרגיש יותר טוב? איפה אני אוהב את החיים יותר? עם זאת, עם זאת או עם זאת? קצת מעבר לזה, אבל לא יודע. בגדול, בגדול. מה מעבר לזה? מה יש מעבר לזה? יש את הספציפית מישהי שאתה יודע שהיא רוצה, יש מישהי שאתה לא יודע. נכון, רגע, לא, בסדר, אבל נניח, בסדר, אבל נניח שזה, אני מדבר ברמה הכללית. כן, אני מדבר ברמה הכללית, בסדר, בסדר, אבל אתה אומר, היא, אני לא יודע אם היא רוצה אותי, אז אולי היא לא תאהב אותי, אז אולי אני לא אוהב את המציאות. היא יותר רוצה אותי, אז אם היא יותר רוצה אותי, אז יש סיכוי שאני ארצה אותה יותר, אז אני אוהב יותר את המציאות, בסוף זה מתנקז. אתה בסוף פועל לפי מה שאתה חושב שיגרום לך לאהוב את החיים הכי הרבה. זה הבטום ליין. נכון? השאלה שלי, לקחת סיכון או לא? התשובה שלי אומרת שאתה צריך להבין, עוד לא סיימנו להבין, צריך להתבונן פנימה. למה אתה רוצה לאהוב את המציאות? למה? זאת אומרת שאם הייתי אומר לך שתה את כוס המים וקיבלת פטור מהרצון לאהוב את המציאות, אז היית מפסיק לחפש זוגיות. אז בכלל היית חופשי. נכון, יפה. עכשיו, תסביר. פתאום חטפת. הכלליות, מה שאני רוצה בשורה התחתונה, זה להרגיש טוב. אם כוס מים תעזור לי, או אם מישהי תעזור. יפה, יפה. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, זה למה אתה, אם אתה אומר שאתה רוצה לאהוב את המציאות, ואתה יכול להשיג את זה באמצעות זוגיות, עם מישהי שיהיה ככה וככה וככה, השאלה היא, זה למה מלכתחילה בכלל אתה לא אוהב את המציאות? זאת שאלת המפתח. כי זה שאתה לא אוהב את המציאות, זה גורם לכך שאתה עושה את כל הפעולות שלך בחיים. אתה מחפש עבודה, אתה מחפש ריגושים. בסוף, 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 זה ממלא לך חסר אחד, שקוראים לו לא אוהב את החיים. מחפש למלא. אז מה אנחנו הולכים צעד אחד אחורה? למה אני לא טוב לי עכשיו? למה אני כל הזמן לא... למה אני לא אוהב את המציאות? נכון. לא אוהב את המציאות, פירושו רוצה יותר. אבל למה אתה רוצה יותר? לדוגמה, בוא ניקח דוגמה. נגיד שעכשיו אתה תכיר מישהי, והיא אוהבת אותך ואתה אוהב אותה. אתה אוהב את החיים יותר, נכון? מה בחיים אתה לא אוהב מספיק עכשיו, ואם תהיה לך מישהי, אתה אוהב את החיים יותר. איזה דבר? אתה צריך לתת לי דוגמה, הדבר הזה והזה. אני כרגע לא אוהב אותו כל כך, אבל אם תהיה לי מישהי שתאהב אותי ואני אוהב אותה, אז אני אוהב את הדבר הזה יותר. יכול להיות שזה יחזק את דברים, ייתן לי יותר אומץ. לדוגמה, לדוגמה, תן דוגמה, לדוגמה. תן דוגמה. אם אני עכשיו עם מוזיקה, אבל לא מספיק מעריך את מה שאני עושה, אם אני עם איזה מישהי שהיא אומרת לי, וואו, זה שירים, בוא תעשה עם זה משהו, אז בואי לדחוף לי. בסדר, בסדר, בסדר. אז אתה אומר כזה דבר, אתה נגיד יוצר מוזיקה, אתה לא ממש אוהב, אתה אוהב את המוזיקה, ולא ברמה מסוימת, ברמה מסוימת. בוא נגיד, אתה לא אוהב את המוזיקה הזאת מספיק, בעיניך. ואתה אומר, אם אני אכיר מישהי שאני אוהב אותה, ושהיא תאהב אותי, והיא במקרה גם תאהב את זה שאני עושה מוזיקה, אז היא תגרום לי לאהוב יותר את זה שאני עושה מוזיקה. אז אני אוהב את עצמי יותר. נכון? יפה. זאת אומרת שאתה, כשאתה הולך להכיר מישהי, אתה צריך להגיד לה, תקשיבי, יש לי מלא חסרונות, אני לא אוהב אותם. את מוכנה לאהוב אותם? אם כן, אני איתך. זהו, זה בסוף מה שאתה מחפש. זה לא טוב או רע, אני רק מסביר לך שבתכלס, מה שאתה מחפש, זה מישהי שתגרום לך לאהוב את כל הדברים שאתה לא אוהב בעצמך. או בחיים. בסוף, אני צודק או לא צודק? כי אם היית אוהב את עצמך עם המוזיקה עד אינסוף, מה אכפת לך מה היא חושבת על המוזיקה? ויכול להיות שהיא גם לא תאהב את המוזיקה שלך, ואז תרגיש עוד יותר גרוע, מבין? אבל בסוף, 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 אתה, יש לך רשימה של כל הדברים שאתה לא אוהב, ואתה רוצה שתבוא מישהי ותגיד לך, אני אוהבת אותך עם זה. וואו. עכשיו, בוא ניקח את המוזיקה. למה אתה לא אוהב את המוזיקה? פרשן אוהב. לא, למה אתה לא חושב, למה אתה לא מספיק אוהב? לא מספיק? כן, לא שאתה לא שונא, אבל למה אתה לא אוהב את זה מספיק? כי? מיוחד, אז בוא אני אגלה לך את תשובה לנושא הזה, תקשיב משהו מסוים. מצד האמת, עם מישהי ובלי מישהי, אתה לעולם לא תאהב שום דבר בשלמות. למה? כי בכל דבר יש חיסרון. זאת האמת. אתה לא אוהב את המוזיקה מספיק, כי יש בה חסרונות. כי היא יכולה להיות טובה יותר. כל דבר יכול להיות טוב יותר. כל דבר, גם אם היית עושה מוזיקה הכי טובה,
מקום ראשון, אבל יש יותר טוב. אתה יודע שיש יותר טוב. גם אם כולם אומרים לך זה הכי טוב, אתה אומר, אבל אני יודע שיש יותר טוב. אני יכול לעשות יותר טוב. נכון? תמיד, תמיד אתה מציב על עצמך רף יותר גבוה. ולכן גם אם כולם יאהבו אותך, אתה אומר, אבל אני לא טוב לי עם עצמי, כי אני רוצה יותר טוב. עכשיו, הדבר הזה קיים עם זוגיות ובלי זוגיות. הסיבה שאתה לא אוהב, לדוגמה, את המוזיקה, זה כי יש בה חסרונות. והאמת היא שבאמת יש במוזיקה שלך חסרונות. זאת האמת. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה למצוא מישהי שתשכיח ממני את זה שיש לי חסרונות, שתגיד לי שהחסרונות הם טובים. שתגרום להסתכל את הדברים הטובים. שתגרום להסתכל לחצי הכוס המלאה. אבל למה זה לא יעזור לך? כי תמיד תהיה גם חצי כוס ריקה. מה יקרה, נגיד שאתה מכיר מישהי, והיא אוהבת אותך והכל, בסדר? והיא אוהבת את המוזיקה ואוהב הכל. עכשיו, אחרי חצי שנה, שנה שהתרגלת, מה יקרה? אתה פעם תרגיש ריקנות. תכלס. נכון או לא נכון? נגיד שהיא תאהב אותך, כל מה שאתה רוצה היא תאהב אותך, אני אוהבת אותך בזה, אוהבת אותך בזה, אוהבת אותך בזה. מה יקרה אחר כך? אתה פעם תגיד, כן, אבל אני לא אוהב את עצמי, אבל אני רוצה יותר, למה אני לא עושה מספיק טוב? היא תגיד לך, אבל מה אכפת לך? אבל אני אוהבת אותך. אתה תגיד, אבל זה לא עוזר לי, אני רוצה יותר טוב. נכון? ככה זה עובד בעולם. תבדוק, תראה, יכול להיות שעוד לא הגעת לזה, יכול להיות שעוד לא הגעת לזה, אבל מאחר, מאחר, שמצד האמת, מבחינה אובייקטיבית, יש חיסרון בכל דבר בעולם, לכן תמיד יהיה לך רצון לתקן אותו. הבנת? מה הבנת? תסביר. איפשהו גם לא משנה מה יהיה, תמיד אני אצא יותר... ואם אתה תכיר מישהי והיא תאהב את המוזיקה שלך, וגם אם כל העולם יאהבו את המוזיקה שלך, וגם אם זה יגרום לך לאהוב את המוזיקה שלך, בסדר? אבל אחרי תקופה מסוימת אתה תתרגל לזה, זה ישעמם אותך, ואתה תגיד לא מספיק לי, אני רוצה עוד יותר טוב, אני רוצה שגם הג'וקים יאהבו את המוזיקה שלי. ככה זה עובד. וזה לעולם לא תגיע לסוף, כי אין לזה סוף. יפה, עכשיו, זה הבנו. אז מה עושים בקשר לזה? יפה, עכשיו מה עושים בקשר לזה? כן, לפני עושים. הוא לא בא הרגשה שם. מה? אתה מסביר לו מה יקרה. אני כבר אומר לו, צופה לו את העתיד. כן. אבל הוא חושב שפה... חושב שאם יהיה לו יהיה טוב. כן, הוא לא מסכים. הוא מסוגל להתנתק מזה, כפי כמה שהוא מבין שמה שאני אומר נכון. ככל שהוא מבין אותי יותר טוב, ככה הוא חווה את זה. נניח לא מבין. מה? נניח לא עליי, נניח עליי, נניח עליי בכלל לא הבנתי. קודם כל, אין דבר כזה, בכלל לא הבנתי, תמיד מבינים קצת. קצת הבנתי, אז עדיין בהרגשה שלי. אז בשאר שלא הבנת, את עדיין חושבת שאם יאהבו אותך, יהיה לך יותר. נכון. נכון, זאת האמת. ואז את תמשיכי לחפש, ותראי שזה לא עובד, ואז תאמיני, תגידי, חבל שאני חשבתי לא כזה. עושים כל הדברים. תראי, עד בסוף, תראי, יכול להיות שבחיים האלה לא תגיעי לתובנות ש...